מה קורה אנשים, קוראים לי אדם מרפז, היום אני אראה לכם עוד משחק בהירוליג מפלט למאסטר, כן כן, אני יודע, זה חדש, הרגע הגעתי לגרנד מאסטר. כמה ניצחונות יש לי פה? סבבה דווקא. אני אקפוץ ישר למשחק וזהו. אוקיי, הפרסט פיק של האנמי היה מורקי ואז היה טרייסר. אמרתי, אוקיי, משהו פה מוזר, בטח מורקי ניסה להטריל ואולי טרייסר לקחה את זה בשביל שלא יעשו יותר מדי כאילו סטאקים על מורקי. ואז אני מסתכל, רגע, מה זה? יש להם שני מאסטרים, זה בהירו ליג, אני פה דיימון 4. אז יש לנו פה שני גרן מאסטרים, בא? כאילו גרן מאסטר 15 וגרן מאסטר 177 ולהם יש דיימון 4 נגיד. אצלנו יש גם פלט. כזה מצחיק. תביא כדור, ג'ימי, תביא כדור, תביא את זה שלי! שלי! הנה עוד סמור אחד שהוא וואנטריק פוני, מה זה? תגיד את הסוס הזה. עכשיו אני אומר לו כן, בסוף נפסיד, יהיה פדיחות. בום. איי, כמעט. אמר לי להרוג מישהו עם דיאבלו, אבל אני את מי כרגע? לא, הפסיק להרביץ לי. דווקא היא? לא הבנתי למה אלכסטרזה הלכה לשם. היה עדיף כאילו, איך קוראים לזה? די לעשות עליי סטאקים, תפסיקו. יפה. סבבה. די, אנזו, מספיק. זה כאילו, זה לא שזה הורג אותי, במיוחד אם עכשיו היה לי הרבה סולים, זה לא היה עושה לי בכלל כלום. כאילו, הייתי לוקח כל פעם גלוב וכאלה, אבל זה מציק. נמשיך ככה, הוא יהרוג אותי עוד. וואו. נעשה בי, והוריד לי את כל החיים. מצד אחד זה חכם שהוא עשה את זה, מצד שני זה פשיק, הוא היה יכול פשוט לנקות את הווייב. גימי צ'ונגות! ווטוטו! חמש עשרה שניות, אולי אני אצליח להשיג פה עוד ווייב. דיאבלו, לא אמורים לבוא לעשות לי גינקים. אני ארך רגע למעלה. אני רוצה להרוג את מורקי בשביל לקבל כמה סטאקים להשיג את המאה מהר. מה הסמור הזה לקח? מתי הוא בונה את זה אותו דבר כמוני? אייש. אני
לקפוץ עליהם על הקמפ שם. אוו, מישהו מת לנו. אין לי וייב קליר בכלל לזה. זה טוב שהתותחים יורים, רק שלא יתקדמו קדימה יותר. הנה, כל פעם קצת בסדר. זה גם עושה הרבה נזק כאלה. מורקי שנייה לבד, זה יהיה ממש מסוכן. כל עוד ששני הטאורים כך חיים יחסית עם הרבה חיים, נפרק את זה די מהר. What the fuck? אתה ידביק אותה לקיר, איכשהו הצליחה להתחמק. זה אמור להיות די בחינם הדבר הזה. ביי מורדן. לגמור אותו. יודע שזה כולה מורקי, אבל עדיין אנחנו מובילים כבר ברמה שלמה, הכל טוב. סוניה עושה אחלה עבודה למעלה. אני רוצה להעניש אותה. לא, לא הצלחתי אפילו להגיע אליה. אני באמת מה לעשות. למרות שאנחנו 10, אני רוצה כדור בשביל הריפוי. עזוב אותה כבר. כל הכבוד, אין זה. איזה עצבים. אני חייב קצת היל. מפתיע אותי שהם לקחו לנו את זה. קפוץ עליי, אותו, קפוץ עליי, בבקשה. כזה טיפש. הם לא כאלה גרועים האויבים, כמו שחשבתי שהם. אני לא אצליח לפוצץ את זה, זה מעצבן. קצת אחורה. זהו, מספיק. עוד טיפה? לא. לא, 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 לא להרביץ לטאוור. רציתי שהטאוור יעזור לי להרוג את זה, לא שזה ירביץ לטאוור. טוב, למטה הוא גם מוריד את הפורט. נורא. אמור להיות לנו כללה ובוס. אני מקווה. הוא עשה תרגיל יפה פה.
Passa. לאט. יום יבוא ואני אגיע. רציתי לדעת כמה מהירות שלי, אבל זה כבר נגמר. צריך ללחוץ על עצמי שנייה לפני. לא. היה להם מזל שהם הצליחו עוד להוריד את הבוס. צריך לפוצץ את השטויות האלה פה. הם עוצרים לנו את כל הפוש. למטה ירד בטוח, עמיד אני מקווה גם. Terminated the fort. אני אשיג פה איזה גלוב. לא בפנים. יופי גלוב. מה זה החצים הגרועים האלה של אנזו? עשר שניות. צריך להדביק לו לקיר. מה הבאת? רציתי להדביק אותו לקיר ולהפוך אותו ואז אולי להשיג הריגה. במקום זה מה שעשיתי זה היה להתאבד ולבזבז 100 סולי. מעכשיו אני דיאבלו ספשליסט. רציתי לבוא לפה במיוחד בשביל מורקי. אולי להרוג אותו. אפשר, צריך. מה סוניה בנתה? להיות כן, לא עשיתי הרבה המשחק. You may be, no. מה זה הדגל הזה? לא מכיר אותו, באמת. להיות כנה, לא עשיתי כלום בשביל שאני אהיה ראוי לניצחון הזה, עוד קיבלתי פרסונל רנק אג'אסמן. טוב, בוא נציץ קצת עליהם. מי זה הסמור הזה? זה בטח עוד וואן טריק פוני? לא?
מת שלא? לא רע בכלל. איפה הסמור שלו בכלל? סמור, רמה 10 דווקא. לא רע. איזה סמרף? לא יודע, יש לו הרבה רמה. אבל אי אפשר לדעת. זה ממש הציק לי. לא עשה הרבה חוץ מלהציק לי. היה להם תמור כי איזה שהוא בסך הכל דיימון 4. בטרייסר... מה, היא גם מאסטר? לא, היא גם דיימון 4. זה אולי מורקי היה מאסטר? לא זוכר בו. משהו פה מאוד מוזר. מורדן מאסטר? דיימון. למה קיבלתי קבוצה כזאת חזקה ועוד אנחנו פייבוריט אג'אסטמנט? אני לא מצליח להבין. מה זאת, סמרף? לא, הוא אמר כבר בשביל להיות סמרף. זה הביט שלקחתי. פשוט עזוי. אין לי מושג מה זה השטויות האלה. עוד היה לנו נקודה אחת מעליהם, זה הפרסונל רנק אג'אסמנט, זה בגלל שניצחתי כאילו הסיזן הזה, וסיזן קודם יותר מהזה, אז זה מתחיל להביא לי פרסונל רנק אג'אסמנט. לא יודע, אין לי מושג איך זה קרה המאץ' הזה. לא חשוב. יאללה, תודה שצפיתם, ביי ביי.